אני יוסי דגן, ואנחנו עוסקים כבר הרבה מאוד שנים בקירוי גגות ובריכות בכלל. מתמחים בקונסטרוקציות פלדה, במערכות הנעה, מערכות קירוי מתוחכמות, כל מיני גגות, כיסויים שונים ומשונים כגון פוליקרבונט, זכוכית, עץ, אלומיניום. יחד עם גיל הקמנו אתר אינטרנט. בא לידי ביטוי בעיקר בעניין שגיל הצליח להבין בדיוק מה אנחנו צריכים, מה המהות של החברה ובאיזה תחומים אנחנו עוסקים, ולשקף נאמנה בדיוק את תחום ההתמחות שלנו, בלי לתת לי לעבוד יותר מדי, אלא יותר לקחת ולבנות איזשהו פורמט שאנחנו נבחן ונגיד מתאים לא מתאים. לאורך התקופה שאנחנו עובדים ביחד, זה כבר מספר שנים. גיל מלווה גם את עניין קידום האתר, את הרענון שלו מדי פעם. מה אנחנו רוצים לזרוע? איך אנחנו רוצים? ואנחנו מוכרחים להגיד שברמה הכללית אנחנו מאוד שבעי רצון, גם מהמיקום שלנו וגם מאופן הפעולה שלנו, וגם כמובן מאופן ההיענות והפרסום שהאתר מקבל בכלל באינטרנט. ואנחנו מקווים לשתף פעולה בעתיד גם. אני אוהב לעבוד איתך כי מאוד מקצועי, ומכיר את העבודה ומכיר את התחום, ויודע לתת פתרונות לבעיות נקודתיות שאני בתור לקוח נתקל או שאין לי זמן, או שאין לי חשק, או שאין לי ידע להתמודד איתם. ובדיוק בשביל זה אני צריך בן אדם כמוך שידע לתת לי את הפתרון הנקודתי איפה שאני צריך אותו. ואז אני יכול לישון בשקט ולהתעסק בעבודה, ולא להתעסק בלבנות לי אתר או לפרסם את עצמי, כי בשביל זה יש אנשים כמוך.